אילוק ווייס פרו. מנעול המתקדם בארץ כיום. עשוי כולו מפלדת תלחלד. מנעול מצוין. יש לנו כמה דרכים לפתוח את הבית עם האילוק. יפה. אנחנו יכולים לפתוח עם טביעת אצבע, באופן מיידי. יכולים לשים עד 100 אצבעות שונות. אנחנו יכולים להיכנס עם קוד הביתה. קוד שאנחנו בוחרים אותו דרך אפליקציה שנקראת טיטילוק, שגם ממנה אפשר לפתוח את הבית. אפשר לתת קוד משתמש זמני לאנשים, קוד מזדמן לאנשים, קוד קבוע. אנחנו יכולים לתת קוד חד פעמי גם אם אנחנו לא בבית, ובן אדם ייכנס פעם אחת וייצא. המנעול הזה גם מגיע עם 3 צ'יפים כאלה של אילוק ממוקדים. אנחנו מצמידים אותו, הדלת נפתחת, יפה. כמובן, שוס, יש פה שלט שאנחנו יכולים לסגור ולפתוח את הדלת ממנו. הדלת נעולה. הדלת פתוחה. כמובן שהמנעול הזה גם מגיע עם מפתחות. זה מפתח מאובטח. מגיע עם מפתחות שאנחנו מכניסים אותו מבעד לגומי. מכניסים אותו לבעד הגומי, ככה ששומרי שבת יכולים גם ליהנות מהמנעול החכם. יש לנו כאן מפסק למטה, מפסק שממנו, אתם רואים את המפסק? המפסק הזה ברגע שאנחנו מורידים אותו, יפה, המנעול פשוט מושבת. המנעול מושבת, יפה, וככה אנחנו לא מחללים שבת. אנחנו נדליק אותו עכשיו חזרה, המנעול נדלק שוב. כמובן שהדלת נסגרת, היא תמיד תנעל גם. החיישן קולט, אנחנו מרכיבים גם חיישן, יפה, החיישן קולט שהדלת סגורה, הוא נועל אותה. אנחנו משתמשים במנעול אך ורק לפתיחה. יפה, אנחנו יוצאים מהבית בצורה כזאת. אפשר גם לצאת בצורה ידנית. גם. המנעול מגיע בכמה צבעים. המנעול מגיע בצבע שחור, מגיע בצבע אפור, מגיע בצבע כסוף ומגיע בצבע לבן. להזמנות אנחנו משווק מורשה, אבי דלתות ומנעולים, יהודה פרח 5, קריית השרון נתניה. משווק מורשה של אילוק